שהיא מחפשת את הבן שלנו. ב-1977 המצרים מחליטים לבצע עבודות הרחבה של תעלת סואץ. במהלכם הם נתקלים בגופות של חיילי צה"ל שנקברו שם בזמן הלחימה. הסבירו לנו גם איך הרחיבו את התעלה. היה מחפור מיוחד ששואבים את המים. ותוך כדי זה שאבו גם את חללי מלחמת יום הכיפורים. וימליך מלכותי, ויצמח פורקני מקרי בשכי. ויכונו ויום יכונו וחיים בית ישראל. אללהו אכבר! אללהו אכבר! משלחת ישראלית יוצאת למצרים ומחזירה איתה 19 ארונות קבורה ובהם שרידי החיילים. אלא שאיש לא טורח לעדכן את משפחות צוות הטנק כי שרידי יקיריהן נמצאים בסבירות גבוהה בתוך הארונות והן ממשיכות לחשוב שהם נהדרים. מישהו סיפר לכם שבשנת 1977 הובאו לארץ 19 ארונות? שום דבר. ובהם שרידים של חיילי צה"ל? לא אמר לנו כלום. ידעו דברים עלינו, ידעו דברים על הבן שאיננו, ולא סיפרו לנו. הרי אנחנו הראשונים שצריכים לדעת. הוא הילד שלנו, שאותו הקרבנו. אנחנו יושבים בסלון, ואנחנו צופים בטלוויזיה את העברת הארונות לישראל. בצורה ממלכתית, כל הארונות היו מכוסים בדגל ישראל, ואנחנו מחכים שיבואו ויגידו מה היה בארונות. צה"ל מבחינתו מעדכן את המשפחות כי הוא ממשיך לחקור את התעלומה וממנה צוות חקירה חדש. בני המשפחות שכבר התייאשו מלחכות מחליטים ב-2006 לצאת בעצמם למצרים לחפש רמזים לתעלומה. הקטע הזה זה המקום של תעלת המים המתוקים שפתח מובארק בזה כמה שנים. זה המקום הכי קרוב למקום. לפי התצאות העדכניות, ואנחנו רוצים לוודא את זה, ואנחנו יורדים רגע למטה. ואנחנו נמצאים פה, אז איפשהו בטווח הזה. רק לאחר הנסיעה הזאת התמונה מתחילה להתבהר באופן חלקי. לאט לאט הם מתחילים להבין מה בדיוק קרה בדקות האחרונות בחייהם של אנשי צוות אל-תגר. הם נקלעו למערב, הם נלחמו כמה שהם יכלו להילחם. הם הבינו שהם לא יכולים יותר להילחם, והם לא נטשו את הטנק. הם פשוט נשלפו מהטנק והרגו אותם במקום. ובגלל זה המצרים לא רצו לספר את הסיפור, כי הם היו בטוחים שאולי נתבע אותם לאחר מלחמה, פשעי מלחמה. מי סיפר לכם את זה ב-2006? זה מקרה, אנחנו היינו אצל האלוף המדרור, והוא העביר לנו את המסר. ולמה אנחנו לא היינו? צבא הגנה לישראל? איך את לא סיפרת לנו? יכול להיות שסיפרתי ואני לא זוכרת. איך? מה, אם היית מספרת לא היינו יודעות את זה? אז זה לא נכון, את פשוט לא, את אמרת, עצם זה שאני יודעת את הסיפור, בשבילי זה מספיק. אבל לא ידענו את הסיפור. זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין, גם אבא כל הזמן אמר, אני רוצה את הסיפור. שהם יצאו מהטנק לא. כלום? לא, אבל זה פשוט מה שדמיינו. מה שהעדפנו גם לדמיין. אני בשוק. אני גם. כאילו אם יודעים את זה מ-2006, אז לפחות את הסיפור אבא שלי היה יכול היה לדעת. ואנחנו לא קיבלנו את הסיפור, אף אחד לא סיפר לנו אותו. לא הייתה לנו שום פגישה שהיא מדברת עם המדרור, וזה, אף אחד לא פגש אותנו, אף אחד לא אמר לנו שום דבר בעצם. לא פגש לכם ב-2006? לא. מבחינתנו עכשיו קיבלנו את התשובה מה בעצם קרה שם. אלא ששאלה אחת מרכזית מוסיפה להדהד בכל השנים האלה, פוצעת ומחריבה את חיי המשפחות. היכן קבורים הבנים? בחודש מאי האחרון, יותר מ-40 שנה לאחר סיום המלחמה, מגיע צוות של היחידה לאיתור נעדרים בצה"ל ומוסר למשפחות את התשובה לכך. תשובה שמשאירה אותן כועסות ועמומות. יקיריכם, כך מתברר על פי דוח החקירה, קבורים בסבירות גבוהה מאוד בהר הרצל, וצה"ל לא טרח לספר לכם על כך כל השנים. ברגע שאמרו שסגרו את התיק, והמסקנה היא שהבחורים כאן ולא שם, לא במצרים, אז את אומרת שומו שמיים. איך קורה דבר כזה? איך?
בעצם כל התחקיר מתומצת במשפט הזה, ש95% בטוח שהבחורים כאן, בארץ, בהר הרצל, לא בשום מקום אחר. זו הפעם הראשונה אחרי 42 שנה שגורם כלשהו מהצבא או משרד הביטחון בא למשפחות ואמר, תראו, יש סיכוי איזשהו שהחללים נמצאים בתוך 19 הארונות. זו הפעם הראשונה, וזה קרה לפני 3 חודשים. משפחות שכבר מזמן איבדו אמון במערכת דורשות עכשיו לפתוח את קבר האחים ולעשות בדיקות שיאפשרו זיהוי ודאי. אפשר לבוא אחרי 42 שנה ולהגיד לנו, בעצם הם שם כל השנים האלה. הלו, איפה הייתם כל השנים? איך עכשיו אתם פתאום מספרים לנו סיפור כזה? לא מתקבל על הדעת. ללא בדיקות זה לא יתקבל על הדעת. אנחנו מבינים שעמי דרור מבחינה דתית לא יכול לפתוח היום קברים. מבינים את זה, אבל אין שום אפשרות אחרת להוכיח לנו שמירון קבור במדינת ישראל. אם יבואו ויגידו לי, זו כף היד של יעקב, ואם אנחנו עושים את הלוויה, אז זה בסדר. מבחינתי, זה יהיה סגירת מעגל. אחרי 42 שנה, פרשת צוות טנק אל-תגר היא אולי עוד תזכורת כואבת למחדלים שאפיינו את המלחמה ההיא, ומוסיפים להדהד עד היום. יכול להיות שאם אז היינו עושים רדיוס יותר גדול, ויכול להיות תקל חטא על זה בעצם? כן, כן. אולי לא חיפשתי מספיק. אתה אומר את זה היום לאחים שלו? כן. כבר אמר את זה? כן. ואני אומר, אני מג"ד 9 הייתי מפקד שלהם במלחמה, עד שלא יסוכם מה איתם, אני מג"ד שלהם. גם אחר כך. אני מג"ד 9 לכל החיים. טוב ולא. מצה"ל נמסר בתגובה כי צה"ל נמצא בקשר רצוף עם המשפחות וממשיך ללוותן. הנושא נמצא בבחינה ולכשתתקבל החלטה היא תוצג למשפחות במישרין. אחרי 42 שנה.